כביש ישן, שביל בגן עצובית, אבא כאן, אמא שם, כאן נשארתי מה שהייתי פעם מזמן, מה שעכשיו ילדות נשכחת. צריף ירוק, לא רחוק בית הספר, מי נשאר, מי עבר, מי עודנו, מה שהיינו פעם מזמן, מה עוד מביא אותי תמיד אל אותה ילדות נשכחת. זוכר איך שהלכנו דרך קבע לאורך הרחוב הרמה שרון, זיכרונו לברכה. בן הזקונים של מזל, סוזן ומאיר. נולד ביום כ"ה בתמוז תשל"ה 1975. באשקלון אח לליליאן, יוסי, זהבית וליז. שרון התחנך באשקלון, את ראשית חינוכו קנה בגן רותם. שם התגלה כילד נבון במיוחד, אהוד וביישן. שרון שגדל והתחנך לכל אורך חייו לערכים של אהבת המולדת, אהבת הזולת ומצוינות, דאג ליישמם באופן עקבי ובנחישות. במחצית חודש יולי 1993 התגייס שרון לצה"ל ועבר טירונות עתודאים, משם המשיך ללימודי עתודה במגמת טכנאי תקשורת בבית הספר אורט באשקלון. 3 שבועות קודם לנפילתו הוצע לשרון לעבור לתפקיד עורפי בגייס כדי שיוכל לממש את תוכנית לימודיו, הנדסת האלקטרוניקה. אך תחושת האחריות מנעה ממנו לנטוש את החטיבה תחת אש בגזרה חמה, ובכך שילם בחייו. שרון נפל בקרב בעזה ביום כ"ז בחשוון תשס"א בעיצומם של מאורעות גאות ושפל. כדור שירה צלף פלסטיני פגע בשרון בעת ששהה בגוש קטיף. חייו היפים והמבטיחים נגדעו באחת, והותירו את בני משפחתו המומים. בחור מאוד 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 מופנם, מאוד שקט, מאוד רציני, ואף פעם לא מתלהט, אף פעם לא מתלהם, אף פעם לא מציק לאחרים. מאוד מוכשר, ציונים מאוד גבוהים. גם בלימודי ההמשך אחר כך הוא מאוד התבלט. היה חשוב לי שכל הנושא הזה לתרומה לארץ, והוא שתה את זה, הוא שתה את הדברים האלה כשאני דיברתי על ציונות ועל התרומה, אם זה לזולת ואם זה למדינת ישראל וכו'. הנועם הליכות, השקט הנפשי, הנחישות, השאיפה למצוינות, פשוט אין. אני אומר לך, אני עובד בהרבה מקומות. ועברו תחתיי אלפי תלמידים. את שרון אני זוכר מההיבט הזה. שהוא היה תלמיד מאוד ענב, שקט. שרון היה אחד מהתלמידים, אתם יכולים לקרוא לזה במרכאות תחנוני, אבל לא היה אחד מהתלמידים שהשקיעו בלימודים, היה חשוב להם מאוד הקטע הלימודי. אחרי זה כשהוא התגייס, לא היה לי ספק אחרי שהוא סיים את ההנדסי טכנאים, יותר נכון, לא היה לי ספק שהוא יגיע לאיזשהו תפקיד, זאת אומרת, אני צפיתי שהוא יגיע לאיזשהו רמה של מצוינות בצבא, והוא באמת הגיע לקשרגים, וזה לא הפתיע אותי. יכול לספר עליו כקצין, מה שנקרא בתחילת הדרך, קצין עם פוטנציאל אדיר, קצין
משקיען רציני, מקצועי, יורד לפרטים. אני זוכר אותו בתפקידים ובמשימות, ולא משנה איזה תפקידים שהיית מטיל עליו, כל דבר הוא היה לוקח אותם לפרטי פרטים, ומשימה פשוטה או משימה מורכבת, ככה שרון היה מתמודד איתה, בכך שהוא היה מנתח אותה, היה מאוד זהיר, מאוד מקצועי. בפעילות שעשינו, במבצעים שהשתתפנו, שרון תמיד היה נוכח, תמיד הוביל, תמיד היה מעורב, ואף פעם לא השאיר את העבודה הקשה למישהו אחר. ראית את השקט שלו, את המקצועיות שלו ואת הירידה שלו לפרטים בתוך האנשים שלו. אתה הבנת והרגשת את החותמת ואת הטביעת האצבע של שרון נמצאת על האנשים. אני יכול לומר את זה כשיותר יצא לו להיות מפקד כבר כפלוגה של עשרות חיילים, מעל 50 איש בתוך כמ"פ הפעלה בגדוד הקשר הפיקודי. קצין אחראי, מסור, אוהב את התפקיד שלו, אוהב את החיילים שלו. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל. עוד תלמד לתת. לאבד חבר בידיים שלך כשאתה ראשון, וזה משפחה. את לא יכולה לדמיין את החיים שהיו לנו אז בעזה. תשיב גם, הלכנו לישון צהריים, תוך 10 דקות סירנה, לקפוץ כולם לחמ"ל. אני לא מספיק להתעורר, פורצים לי לדלת. תבוא מהר, שרון נפל. מה זה? נפל 2 מטר ממני. הפריקסט שלי זה הפריקסט בפינה שלנו. ראיתם שם, נכון? שם בפינה. אני עם מכנס מדהים, חולצה, טריקו. קצרה, זה נובמבר, חורף, קור כלבים, יחף. ככה אני קופץ החוצה, מוציא אותו לרצפה, מסתכל עליו, לא רואה כלום. והוא לא יכול לדבר, הוא כבר למנחת עם שרון, והגענו והגיע מסוק, ואז כבר לא היה מה לעשות. ביום שישי בלילה, אני הייתי בבית, התקשרו אליי, ששרון נפצע קשה מאוד, ותוך זמן קצר מאוד קיבלתי את הידיעה שהוא גם נפטר מפצעיו. יש דברים שאסור לראות, תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים, תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. תשמור על העולם ילד, אל תגזים במחשבות. וכך מוריי ורבותיי, אנו מקדישים את הערב הזה לרב סרן שרון שנפל על קידוש השם. ובדיוק השבת קראנו בפרשת ויקהל שהמשכן נבנה על יסוד הנדיבות. מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. כי הנדיבות שייכת לעצם תכונת האומה. שרון יכל לשרת במקום עורפי, יכל לצאת ללמוד כמו ששמענו, אך בחר והתנדב לשרת במקום הכי מסוכן בחטיבה דרומית בעזה. אדם היה הולך במדבר, שהוא היה רעב
וצמא ועייף. הוא מצא אילן שפירותיו מתוקים וצילו נאה, ואמת המים עוברת תחתיו. אכל מפירותיו, שתה ממימיו, וישב בצילו. כאשר ביקש להמשיך בדרכו, אמר אילן אילן, במה אברכך. אם אמר לך שיהיו פירותיך מתוקים, הרי פירותיך מתוקים. ואינך צריך לברכתי. אם אמר לך שיהיה צילך נאה, הרי צילך נאה. אם אמר לך שאמת המים תהיה עוברת תחתיך, הרי אמת המים עוברת תחתיך. אלא כך אני אברך אותך. יהי רצון שכל נטיעות שנוטעים ממך יהיו כמותך. אף אתה לי אב, היה גאה באביך ובמורשתו. מסירות הנפש שהייתה לו ממשיכה ותהיה. תמשיך את דרכו אהבת האדם והארץ שהייתה טבועה בו. יחד עם זאת, עם כל ההקרבה שלו בצבא, שרון ידע כל הזמן לציין את אהבתו לנטלי, וכמובן, כפי שנאמר פה לאליאב, משפחתו הייתה לו כדבר מרכזי, ובאמת בכל רגע שאכל קפץ וראה אותם. יהי זכרו ברוך, פשוט איש יקר, מפקד נערץ, שהוא חסר עד הרגע הזה. אני גרה מול המים ונופים שכבר מספרים לי בינתיים איך הפכו לעפר. כאן תמצא בכל אבן גם שרידי חלומות, כאן עושים את הסבל בתוך סל השמחות, כאן שותים את הצער בגביעי אהבה. ואולי יבוא יום ונהפוך שווים, אתה תהיה לי נחל ואני לך ימים, ונזרום ביחד עד אינסוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע, שנייה לפני שקו החוף מגיע. ההצטיינות של שרון הייתה בדבקות במשימה. הוא לא פספס כלום. הוא ירד לפרטים שלו. הוא היה בכל מקום, הוא נתן פתרונות במקומות הכי קשים. שרון היה חבר. שרון היה מנומס. קשה מאוד לכעוס על שרון. הוא תמיד ידע לפתור את זה בשקט ולומר טעיתי. האמינות שלו הייתה גבוהה. והאחריות שלו הייתה אינסופית. ליאב, אני רוצה להגיד לך שאבא שלך היה גיבור, ואנחנו מחנכים קצינים על הערכים של אביך, ואנחנו כולם גאים להיות החברים של שרון זיכרונו לברכה. אני חושב שעצם האירוע פה ולא תכניו, ההתכנסות עצמה היא ביטוי אדיר לחוסנה של חברה וחוסנו של צה"ל, אבל ביטוי עוד יותר גדול לחוסנה של המשפחה ושל נטלי ושל אליהו. שלא צריך עיניים בכדי לזכור חבר, ולא צריך עיניים בכדי להיפעם מעוצמת האהבה והכבוד שאנחנו רוכשים לכבוד לשרון בערב הזה. עשור חלף מאז נפילתו של אחינו הצעיר האהוב שרון. מאז אותו רגע משתק ומקפיא, מאז נקטף באבחה חדה מאיתנו, אומרים שהזמן עושה את שלו, מרפא ומגליד. האומנם? אנו מוצאים עצמנו לא פעם עוצרים לרגע וחושבים, כיצד היו ממשיכים חיינו להתגלגל, לו היה כאן. כמה מבורכת יכולה הייתה השגרה להיות, כמה רגעים מאושרים יכלו להיות, אילו היה מרחיב עם נטלי את משפחתו, והיו מתווספים אחים אליאב המדהים שלנו. כפי שראיתם ושמעתם, כאן אודות שרון, אצטרך ימים רבים למנות מעלותיו הרבות, את אישיותו המיוחדת, הצנועה, הענווה
ואת יופיו הפנימי המיוחד לו. אף אחד לא מכין צעירה בת 22, נשואה באושר ואם טריה, לביקור פתע כה אכזרי של מלאך המוות, שנוטל חיים, הורס משפחה, קוטע חלומות, תוכניות בשלב כל כך התחלתי של מסע החיים המשותף. עבר עשור מאז הלכת ממני לבלי שוב. מדי שנה פקדנו את קברך ועשינו עצרות זיכרון לכבודך, ואני לא דיברתי. ליבי היה חתום, כואב, מדמם, ואין מוצא לכאב הזה. הערב לראשונה החלטתי לדבר על שרון שלי. לא שרון המפקד, הקצין המעולה, החבר המעורך, המקצוען, המסור, זה שהיווה סמל ודוגמה ומופת, שכן כולם מסביב לא חוסכים ממך שבחים. רציתי לספר את הסיפור שלנו, שלי ושלך. הרגשתי שאני בשלה לעמוד בזה, ואם תשמע קולי רחוקי שלי, אולי יוקע לך. ועכשיו לא נותר דבר מלבד הגעגוע. נסתם הגולל על מסכת חיים כל כך קצרה. היית רק בן 25 במותך. נפלת בעיצומם של מאורעות גאות ושפל. היית נסיך הגאות שלי. היית שרון שלי, ועכשיו אתה גלעד זיכרון. פלחיק שרון, אין לך מושג עד כמה חבריך מעלים על נס את חשיבות ההנצחה שלך. זה הזמן והמקום להודות להם בשמי ובשמך. הסתתר ברגשותיי ותפילתי היא געגועי בשיר געגועים נוגע בשיר געגועים יודע. אוקיי, בואו נתעורר קצת, בואו נראה את הידיים שלכם. עכשיו, בתור ילד, אני זוכר שהייתי מסתובב ורק מחפש את הזקנים המרוקאים לשמוע את הסיפורים הקטנים שלהם. אין להם קובוץ שורוק, הם לא יודעים מה זה הוא. יש להם או. הלכנו, ראינו, בנו הרבצנו. אולי